מתו, אפשר להעריך, אבל לא יותר מדי. רב יעקב, שעשה עכשיו סיום, הוא מביא לנו את הברוכה המיוחדת בזה. כתוב בספרים שבכלל מועדי ישראל בפנקלים, עניינם באמת להביא תיקון לכל השנה, עד אותו מועד שנה הבאה. אז יש באמת עניין של סוכר, עניין של סוכר, שבאמת האדם צריך לבדוק בסוכה של האדם, זה באמת זה משפיע עליו לכל השנה. אני רוצה קצת להעיר איזו נקודה, כמה נקודות בעניין הזה. מאוד מקובל לדבר על הסוכה, מבחינת דירת ארי, ככה פוסקים להלוכת, שבאמת העניין שאדם צריך באמת לחיות בו עולמה זה, עולמה זה דירת ארי, יש כמה מייסים על זה. כמה שנים התקשיתי בזה מאוד, בישלמה זה היה, יש שתי תמים בגמור למה עושים סוכות. דעת רבי עקיבא שזה זה זכר לסוכות שעשו כפשוטו בצל מצרים. ויש דעת רבי אליעזר, מה שכתוב שקדוש ברוך אמר כי בסוכות ישבתי את בני ישראל, כנ"ל עני הכבוד. עני הכבוד, מה זה קשור לזה לדירת הארי? הפוך, הלוואי שיזכר לזה בקביעות. אז פעם ראיתי, כמדומני בשם מערב, זו הרגשה נפלאה בזה. יש שתי סיבות לדירת הארי, שאנחנו לא מקשיבים את הדבר הזה, זה לא שייך לנהי קומץ. אבל מצד שני, שאנחנו לא חיים במדרגה הזו, קצת לנגוע בזה רק באופן ארי בו. אנחנו, דירת הארי, נהי קומץ זה רק דירת ארי. אנחנו לא שייכים לדברים האלה בקריאוס. אבל למה יש מי נגיד סבורי לברר זה לא ככה? אלא כפשוטו שדירת הארי, אדם צריך לקבור לעשות פחות דירת הארי. אז מה זה שייך לבית הנהי קומץ? אז חשבתי, השנה התעררתי לשבת את זה. יש באמת בסוכות, בכל השתות יש לזה רמז על הריות. כפשוטו. הגרו מסביר את העניין הזה בביורו על, על הספר יוינו. יש פרשה מאוד מאוד סתומה בספר יוינו, שיונה עשה לו סוכה. ועלי זה שמדל גם כיקיון, הרי זה התייבש, איפה נעמה סוכה, זה עוד בעיה. אבל הוא עושה על כל הדבר עצמו סוכה. יש איזה דברי אגרו עמוקים בעניין הזה, נגיד בקיצור נמרץ, זאת אומרת שסוכה, צירוס מרבן חמוסו, מרמז, ומקומל עצמו בתוירו, כנגד צל, והחמה זה רמז, זה נגות אלו מה זה. הוא צריך לקבור עצמו בתוירו. עושה לו את העקבה, מלאכתך ארי. אז יש כאן באמת הנקודה, בעצם מה מדבר שם הגרו, שאיפה זה רמוז, הרעיון של רמז, כידוע שהחג הסוכות נקרא חג האסיף, בזמן שמחה מיוחדת. אנחנו היום לא יודעים מה זה חג האסיף, כמעט השמחה של אסיף אני מתכוון. יש אנשים מיוחדים שיודעים את זה, זה סוחרי אתרוגים וארמנים. יש בן אחד שעוסק בזה, אני רואה את זה אצלו, איזה שמחה הוא מגיע לחג הסוכות. יש לו פרנסה לכמה חודשים. אבל יש צד שני, הרי שאדם באמת זוכה להסיף, אז כדוש ברוך הוא באמת אומר, אבל קח לעצמך בעולמה זה רק את הפסולת גורן ויקב. בסוכה רמוז פסל גורן ויקב של לקחת לעצמו פסולת גורן ויקב. זאת אומרת, בעצם צורת איך עושים סוכה, פסלת גורן ויקב, רמוז צורעי חיים בעולמה זה. חשבתי להסביר את העניין הזה, שאדם באמת עושה את העולמה זה של דירת ארי, זה גוף הסיבה שיכול להמשיך על עצמו הנקובת גם לכל החיים. אדם באמת חי, באמת, אם נכנע מסוכה, השם שמיים חל על הסוכה, זה באמת זכר לנקובת. מתי זה מתחל על חיי האדם הרי קומוד? כי הוא עושה דירתו לא רק בסוכות, בקביעוס,
סדר דרתודר אתרי. אז הוא סדר דרתודר אתרי, זה באמת זוכה להשלוחת הקדוש ברוך הוא, לשכינה שויה עליו בייס כל השנה. ככה רצית להישב את זה. האמת הוא... אנחנו מכירים את הרב יעקב כבר הרבה שנים, הגיע אלינו כשחליחת הרובין, כבר גמר מחזור כאן, 14 שנה, כבר לא פשוט. ואי אפשר להחזיק מעמד בתוירו, אלא כן אדם עושה את החיים שלו ולמזל באיזשהו מבחינת דירת ארי, אי אפשר. מבחינה הזו, לעשות אותו אלא מה זה דירת ארי, זה השורש שאנחנו צריכים ללמוד באמת במסוכות, וזאת ככה לכל החיים. גם שבאמת עושה את צרכי עולם הזה שלו כדבר העיקרי, אז למעשה זה לא נדבק, לא נדבק עליו התוירו. התוירו נדבקת במקום שאדם עושה את עולם הזה, דירת ארי, וחי באמת, חי נצח. זה א' ב' של ה... זה לימון גדול שיש לו בן מסוכה. אני עושים כאן עוד נקודה אחת. אנחנו קראנו בשביל שבוע שעבר פרשת נוח. פרשת נוח, יש דבר מאוד מאוד תמוע. זה מדרש תנחומה מאוד מפורסם. מדבר בשף מוח על המיילה של תוירו שבעל פה. שאלה מתבקשת מעליה, תמיד היה לי קצת, הרגשתי את החוסר נוחות, למה אותה המיילה של תורה שבעל פה, על עומד והגיע, זה מתאים לכל פרשת שבוע. למה פתאום אני נמצא לדבר כפרשת נוח? אז נדמל לי, עכשיו הדפיסו שיעור של מוי שפירה, שפשוט ראיתי שהוא פתח את הנושא הזה. מי שזה, הוא פס בגיליון של שבוע שעבר, מי שרוצה יש לי, יכול לתת לזה. הוא אומר שדברים נפלאים מאוד. הוא מביא שם בשם... רמזים מפנו, שמידות הטיבה, טיבת נוח, זה 330 ו-50. נוציאות 300 שין, 30 זה למד, ו-50 זה נום. זה גימטריה לשון. לשון. אז הרב פעם לא הביאר את הרמז הזה. אבל שפירו כן ביאר את זה בעריכות. הוא אמר שיש עוד דבר נפלא בלשון הקודש, שמילה נקראת טיבה, כמו טיבת נוח. זו הערה מאוד מעניינת, טיבה. אז הוא אמר, אני לא אריך את זה קצת לקצר, אבל הוא אמר דבר מאוד מאוד נפלא, שבאמת המבול זה היה המצב שכמו כבכל, התחרט על עצם בריאת העולם, תפקיד העולם, תפקיד האדם בבריאה, לדבר דיבורים, דיבורים של קדוש ברוך, שזה המשך דיבורים של קדוש ברוך, והעולם הזה דיבר דברים אחרים, דברים אחרים לגמרי. אז חוץ מציבת קדוש ברוך, באמת העולם הזה התבטל, חוץ מציבת נוח, שבפעם מונח את כל החיים, אבל בקיצור נמרץ, שמי שבאמת, ההמשך העולם תלוי עם אדם, באמת שנקראת נבר, רוח ממלא, נבר שחיו, הוא ממשיך לדבר את הדיבורים האמיתיים לדבר השם. היום אמרתי לזה, אברהם אבינו, הוא גילה בכל הפריאה, שבריאה מדבר את דבר השם. לעולם דברך השם ניצר בשמיים. זה באמת התפקיד הגדול של בן אדם, וזה נבחר אברהם אבינו, פירוש, הוא בחר בזה, לכן הוא נבחר, נבחרו עם ישראל לגלות דבר השם בעולם, אותו דבר השם ש... אז אני אמר, דבר השם, לעולם דברך שנמצא בשמיים. הדבר הזה בפרט,
בפרט מתגלה מכוח עמל ויגיע באותו ראשון בעל פה, שזה באמת מגיע לאמת הפנימית של ראשון בעל פה, כשהוא מגלה את זה דבר השם היותר, וזה באמת הקשר של יצירת נוח, בפשט נוח לעמל ראשון בעל פה. כי אנחנו צריכים ליצור, עולם יתבטל מכוח שלא יש דבר השם, אנחנו צריכים לבנות יצירת נוח כנגד כל המבול שיש בעולם, שמעצבת נוח הזו, שזה התלויה שאנחנו עוסקים, זה דבר שבאמת מסיל אותנו מי המבול, ומגלה את התכלית, הדבר השם שבית ניסה בשמיים, מנח בתויר, מגלה את זה. האמת, יש כאן בחינה, באמת, יש בציבור חשוב, והיום, מבחינת לימוד, לימוד בעמל והגיע, יש לימוד תורה בתוך הדחק, יש הרבה דחקים, לא רק התוגר הזה הדחקים, יש לפעמים צער גידול בונים, לא התכוונתי שצריך לקום לילד שהוא קורא בלילה, לפעמים יש מחלות לא עלינו, יש לפעמים לא עלינו גם בעיות אחרות בחינוך ילדים, זה הצער גידול בונים. פעם מישהו אמר שהוא לא בא לכל, בגלל שצער גידול בונים, מה קרה צער גידול בונים, שאתה רוצה לשכולן, ילדים לא ישנו בלילה טוב. אמר, זה לא צער גדול בונים, זה גדול בונים. לא צער גדול בונים, זה גדול בונים. דברים אחרים זה צער גדול בונים. לא עלינו, ילדים גדולים לא כמו שצריך, אז זה צער גדול בונים. אבל יש כאן בחינה נפלאה, שבאמת עם ישראל, משתכן צער דילי ועסקן בחד ועשה דילי, כמו שאנחנו, יש... דברים ששרים אותם הרבה, עד שיהודי, כביכול, כשהוא לומד, הוא שוכח את הצער שלו, ועוסק בשמחת הקדוש ברוך הוא, בתורה הקדושה. צריך לדעת שהצער הזה, זה באמת הדבר שמקרב את הגאולה, כך אמר בגרום, שהדוח הכתוב לחומי מקרב את הגאולה, וזה המיילה של המעלה והגיע לתורה, שאני צריך להתייגע בכל מצב, בין כשטוב בחיים, בין לא כך טוב בחיים. אני באמת רוצה לברך את כל המקרב יעקב, שהוא וכל בבייסו, שבאמת שכל הצער וצער שיש להם היא רק מכוח רוב המלא הגיע. אבל חוץ מזה, הכל היה קשור רוח, ברוכה בילדים, ברוכה בפרנוסה, וכל מה שצריך, אבל המלא טוירו תמיד יש פה צער, שזה יהיה צער היחידי. וכן לכל הברכים פה, ברוכה בסלוחה, כל כך.